ספר, שהוא חינך את מג"בניקים להיות אזרחים טובים, חיילים טובים, ולתת לנו את הביטחון. והיום הוא הממ"ז פה, שם ממ"ז. אז אני רוצה להגיד לך תודה שבאת, כל הכבוד. טוב, בוקר טוב לכולם. אני חושב שיריב לא רק אתה מתרגש. אני חושב שכל מי שנמצא פה ולא חשוב מה תפקידו, מעמדו, בהתרגשות הזו, לראות פה את הדבר המדהים הזה, את הילדים המדהים שנמצאים פה, יחד עם ההורים, שאני מאמין שהם נמצאים כרגע בבסיס של הרגש, כמו שאני נמצא בבסיס של הרגש שלי כרגע. אני רוצה בהזדמנות זו, להגיד גיבורים קטנים, למי שנחשף אליכם, שנים עברו, ואני רואה את העשייה שלכם, ואני רואה את זה בפייסבוק, ואני רואה את הדבר המדהים הזה שעושים למען האחר, זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו, למען האחר, דווקא בעולם הזה, בעידן של היום, דווקא בימים האלו, התרומה, הנתינה, זה משהו שחסר לנו, ואתם עושים את זה לאורך זמן, וזה נמצא פה בפנים עמוק. ותודה רבה, ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה. הגיע להם בבית.